שתזכי לשנה הבאה עד 120 שנה. מזל טוב לך. מזל טוב למתוקה שלי. תודה. אפרתי, אבא ואני רוצים לומר לך משהו. כן, החלטנו שהיות שכבר מלאו לך 18, מגיע לך לדעת את האמת. וואו, זה נשמע מפחיד. תראי, זה לא קל לנו לבשר לך את זה, אבל עכשיו, כשאת בת 18, אבא ואני, רצינו שתדעי את מה שזכותך לדעת. אפרתי, את לא הבת הביולוגית שלנו. מה? את מאומצת. את תיגעת אלינו משירותי הרווחה כשהיית בת שנה. אז אנחנו יודעים שזה לא קל, אבל... אבל זאת האמת, ועדיף שתדעי אותה. כן. אבל זה לא כל מה שרצינו לומר לך. לא? לא. רצינו גם לשתף אותך בחוויה שאבא ואני עוברים. פעם בשבוע. חוויה של פעם בשבוע. אפרתי, את בוודאי כבר עשית סקס. מה? קיימת יחסי מין. כן. גם אנחנו. זאת אומרת, אבא ואני. אחד עם השני. אחד עם השני, אבל לא רק. לא רק? לא. פעם בשבוע אנחנו מצרפים אלינו ליחסי המין עוד מישהו. מישהי. מישהי, זה תמיד בחורה, אני לא נמשך לגברים. חס וחלילה, לא, לא לגברים, אבל לנערות, צעירות, כן. זה כן, אבל לא לפני שמלאו להן 18. לא. זה לא חוקי. לא חוקי. הפרעתי. בטח שואלת את עצמך. מה פתאום אנחנו מספרים לך את כל זה? כן. כן. אנחנו מאוד אוהבים את החוויה הזאת, ויש לנו תחושה שגם את יכולה ליהנות ממנה. אנחנו מאוד אוהבים אותך, ורצינו לגרום לך להרגיש טוב. לא היינו מעלים את הנושא לו היית הבת הביולוגית שלנו. חס וחלילה. חס וחלילה. אבל... אבל עכשיו, שאת מאומצת ואין בינינו קשר דם... חשבנו שתצטרפי אלינו מפעם לפעם. חשבנו שנעשה איתך... מנאז'... מנאז'? חשבנו שנעשה איתך אורגיה. את לא חייבת לענות עכשיו. לא, לא. המון אינפורמציה. קחי את הזמן. שבי לך קצת, תחשבי. אני בינתיים... אבא יעמם את האורות בינתיים.